טוב, אז גם היום אני אכנס את דג. יש לי אותו פה. הנה. ומה שיש לי כאן זה אדמונית, שזה דג שהוא פיתוח ישראלי, על בסיס הדג האמנון, המושט, בשם הנוסף שלו. דג שאמור להיות קצת פחות מופחת שומן, עם טעם יותר מעודן משל האמנון. הוא עלה לי 40 שקלים לקילו. אגב, הבורי עלה לי 60 שקלים לקילו. ככה הערכת מחיר. יש מקומות שזה יותר יקר, יותר זל. יש לי תחנות דגים שלי שאני מאוד מרוצה מנה ואוהב אותה. אז זה הדג, אני הולך לעשות אותו הפעם שונה, אני לא הולך לתגן אותו, אלא אני הולך לעשות אותו עם, שוב פעם, מאוד פשוט. אני רוצה להרגיש את הטעם, גם במקרה הזה אני רוצה להרגיש את הטעם של הדג, בלי עשבי טיבול ובלי שום דבר. בהזדמנויות אחרות אני אעשה דברים תוחכמים יותר. מלח, פפריקה, פלפל שחור ולתנור. אז זה מה שהולך לקרות עכשיו לדג הזה. אוכלים אותם? כן? כן. אוכלים את העיניים. יורי, זה לא חיים. אבא, באמת אוכלים את העיניים של הדג? שתי הדגים נמצאים בפריים, אתה יודע מה זה בפריים? שתי הדגים בתמונה. שתי הדגים בתמונה? כן, שתיהן. בוא לדוק. הוא צודק. וזה ממשיך. אוקיי, אז אנחנו עושים ככה. לתבים. קצת פפריקה. יואו. זה פפריקה? זה חומר חריף? כן, פפריקה. יותר. שני, פפריקה. פפריקה, זה תקע. פפריקה, הופך את הכל לטעים הבא. מי שאוהב פפריקה. לא, מי שאוהב פפריקה, הופך, אז פפריקה הופך את זה שלו הכל לטעים. אבא. כן. ואני אפשר לזה אופן. אז נעשה היום את הקנים בתוך הבית הבא. כן, עכשיו אנחנו מכינים את הדג של הקנים. עכשיו אני שם גם פה בפנים קצת. כדי שיהיה יותר. מה דעתך שנשחק בחבות הצעדים שיצאו לקי? שעכשיו, שהם בתוך ה... שהם תפסו דג. שהם תפסו דג והם עכשיו, שם הם תפסו שתי דגים. וגם בגלל שהם תפסו שתי דגים... הם רצו לצלם את זה. הם רצו לצלם את זה. והם עומדים לעשות קמפינג. ככה. הם עומדים לעשות קמפינג בתוך הבא... ככה. בתוך ביער. כן, כן, נחייך לו. כן, יש בעדינות עושה את זה. כי אתם יודעים שדגים זה יכול להיות משהו שיש בו זיהום במים או משהו כזה, אז אנחנו לא רוצים לפגוע בידיים שלנו. אבא, איך אני יכול לעזור לך? רגע, אתה לא... אבא! יכול להסתכל? אבא, אם זו חברה של דגים... אבא, אם זה... אם דגות... מה יש לרעיון על עצה טובה? מה? אולי להוציא את העצמות. אולי תשים עוד קצת... אבא, העצמות כבר יצאו? אני מתאים לך לשים עוד קצת מלח. הנה שתי הדגים שאנחנו מוכנים, בתוך המחבת. ירון, תגיד לי בינתיים, לא, המלח אני כבר שם את מספיק, ירון. יותר מדי אפילו. רואים את הדגים בתוך התמונה? כן, הם לא מפסיק. רואים אותם ממש טוב? הם מרגשים את כולם. מרגשים את כולם, אה? כן. אוקיי, אז הנה הדגים, נעביר אותם בחזרה. נעביר אותם לתוך ה... התנור. נכניס אותם לתנור. תראה, אני מבין. אני חשבתי, קודם לא ציינתי.